יאללה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. נצלם את הצד השני גם. אולי הם עולים פה. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. מי דופק? פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל הקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לזה קטע בקרש. שימו לב, אולי יש יציאה בזמן. דפיקות מהאוטו. כן, אני פוגע במשהו? רגע. רגע, לא, זה מגש. הנה, זה מברגה, אחי. תביא מברגה. יש דום, באחד השני. כן, זה הקרש הזה. קח מברגה. לא מברגה, צריך בורא. צריך הדבר הזה. חבר'ה, נביא אותו. רגע. לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. יש לך פה? לא, אתה דורך על זה, יאל. אתה דורך, אתה לא יכול להציג. יאל, כפרה עליך. יאל. נעשה את זה חכם. איווה, הנה, הוציא. תרים. תערום, פנה מופנה. לא לקום. אזיקים על כולם. טיפוס ואזיקים. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה, עוסקים אותם, אחד לשני. בסדר? אחד לשני. תביא ידיים.